הרמב"ן כותב לנו, ותדע ותשכיל, כי הכריתות הנזכרות בנפש, ביטחון גדול בקיום הנפשות אחרי המיטה. הרמב"ן בתורה כתוב, עונש של קראת, יש עבירות שהשם ישמור, יש עליהם עונש של קראת. אומר הרמב"ן, מזה שאדם שעושה עבירה יכול להגיע לקראת, אנחנו למדים שמי שלא עבר על איסור קראת, אז הוא לא נחרט. זאת אומרת שהוא קיים לעולם, קיים לנצח. הנשמה היא נצחית. לעולם, לעולם, לעולם ועד. ותדע ותשכיל כי הכריתות הנזכרות בנפש ביטחון גדול בקיום הנפשות אחרי המיטה ובמתן השכר בעולם הנשמות. כי באומרו יתברך, כשהתורה כותבת לנו, ונכרתה הנפש ההיא מקרב עמה, יורה כי הנפש החוטאת היא תיכרת בעבודה. ושאר הנפשות, אשר לא חטאו, תהיינה קיימות לפניו בזיו העליון. ולכן התורה אומרת, הנפש ההיא עוונה בה, הנפש ההיא, אבל שאר, נשארים. ולכן התורה לא צריכה לבוא להגיד לנו על מצוות, שמי שעושה מצוות, אז הוא יש לו נצח. לא צריך לבוא להגיד. נצח זה, לכל אחד יש נצח. אפשר לאבד אותו מי שעושה קראת, השם ישמור. אבל בלי קראת. ובאמת כשאנחנו מסתכלים בתורה, הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, לא לאכול מעץ הדעת, כי ביום אכולך ממנו מות תמות. ואחרי שאדם אכל מזה, אז אמר לו, כי עפר אתה ואל עפר תשוב. גזירת המיטה, המיטה זה על הגוף, לא על הנפש. שהגוף מת, הנשמה נשארת. באופן עקרוני, גם הגוף היה צריך לחיות לעולם. לא רק הנפש לעולם, גם הגוף לעולם. האדם הוא יצור נצחי. פלאי פלאות לחשוב על זה. וזה מה שאנחנו אומרים, איפה זה רואים את הרמז הזה בבריאה עצמה. דור הולך, אומר שלמה המלך, דור הולך ודור בא, והארץ לעולם עומדת. כביכול, מצד אחד אנחנו רואים אנשים מתים, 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 אבל יש המשכיות. דור הולך ודור בא. כל דור שהולך ומה זה נגמר, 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 אבל הארץ לעולם עומד, אבל יש המשכיות, הדורות ממשיכים. זאת אומרת, גם אחרי שנכנסה מיטה לעולם, עדיין, אבל רואים, יש המשכיות. הבריאה היא כאילו המשכית, המשכית, המשכית. העגלה נוסעת, נוסעת, נוסעת. הבריאה כולה היא על סוד של נצחיות. משנה באבות כתוב, רבי יעקב אומר, העולם הזה דומה לפרוסדור בפני העולם הבא. יש פרוסדור ויש טרקלין. וחז"ל, כל ביטוי שהם נותנים, כל משל שהם אומרים, הוא מדויק מאוד בלשון שלו. כשאנחנו אומרים פרוסדור וטרקלין, לנו תמיד נדמה שיש את העולם הזה, ואחרי זה העולם הזה יתבטל, זורקים אותו כאילו, ייעלם, לא שייך יותר. ואחרי זה יש עולם הבא, עולם אחרי העולם הזה. אבל חז"ל אומרים, לא, רבי יעקב אומר, זה פרוסדור וטרקלין. זה כמו בית שיש לו מסדרון, נכנסים אליו אל הסלון. הסלון זה חדר האירוח, זה החדר המרכזי. הפרוסדור זה רק משמש אותו. אבל כולנו יודעים שהפרוסדור ממשיך להיות קיים ביחד עם הטרקלין. זה לא שהפרוסדור זורקים אותו לפח. זה חלק. זאת אומרת, גם העולם הזה והארץ לעולם עומדת, הכל יש לו נצחיות. הבריאה כולה היא נצחית. זה פשוט מדהים לחשוב על זה. האדם הוא נצחי, והבריאה נצחית. זה שיש עולם הזה ועולם הבא, העולם הזה הוא פרוסדור לטרקלין. יש חדר תפל, חדר העיקרי. העיקר זה הטרקלין, זה העולם הבא. העולם הזה זה רק הדרך להגיע לשם. אבל זה, הכל זה בית אחד גדול. זה בית אחד גדול שמורכב משני חדרים. חדר אחד שמשמש כמבואה, חדר אחד שהוא העיקרי, זה הטרקלין. אז מה בכל אופן ההבדל בין העולם הזה לעולם הבא? אם שניהם נצחים, אז מה ההבדל? אז זה בחומש. בחומש כתוב, ויחל אלוקים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. אם כתוב לי וישבות אלוקים ביום השביעי, זאת אומרת שהוא יפסיק לעבוד. מצד שני כתוב, ויחל אלוקים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. הוא גמר, ויחל קנה. הכל הסתיים. הסתיים יום השישי, הכל מוכן. והוא גמר. אם הוא גמר, אז ממילא הוא נח. מה זה וישבות ביום השביעי? מה התוספת מכל מלאכתו אשר עשה? אמרת כבר, גמרנו הכל ביום השישי. ממילא בשבת נחים. אין מה לעשות יותר, הכל מוכן. מה זו הכפילות?
ויחי אלוקים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי. מה זה השביתה הזאת? מה הוא עשה ביום השביעי? יש כאן איזה משהו חדש, וישבות ביום השביעי. אז רש"י מביא דברי חז"ל, מה היה העולם חסר? באמת כל הבריאה כבר הושלמה. ששת ימי המעשה הכל נברא. מה קרה בשבת? מה היה העולם חסר כשהגיעה השבת? אומר רש"י, העולם היה חסר מנוחה. מה היה העולם חסר? מנוחה. באה השבת, באה המנוחה. מה זאת אומרת מנוחה? אצלנו לנוח, זה הכוונה, אם למשל לא עובד, אז הוא נח. מה זה הכוונה מנוחה? המנוחה זה התחושה הזאת, כשבן אדם גומר לעשות משהו, מסיים, אז הוא מרגיש בנפש שלו, זהו. יש לו איזשהו משהו, מנוחה זה מנוחת הנפש כזאת. זהו, הכל מסודר. אפשר לנוח. המנוחה זה התחושה הזאת שהכל מסודר. כשהדברים בתוך בלגן, בתוך אין מנוחת הנפש. אבל כשהכל מוכן, הכל מסודר, זהו, אפשר. זה. העולם היה חסר מנוחה. זאת אומרת, בששת ימי המעשה, וזה בעצם ששת ימי המעשה והשבת, הרי השבת המקורית, זה מה שהאדם הראשון, כן, מזמור שיר ליום השבת, יום השבת של בריאת העולם, זה היה צריך להיות העולם הבא כבר. זה ליום מזמור שיר ליום השבת, ליום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים. זה היה צריך להיות העולם הבא. ששת ימי המעשה הסתיימו, ואז מגיע המנוחה, זה העולם הבא, המנוחה. הכל מושלם, הכל טוב. זה נקרא עולם השכר. המנוחה הזאת, התחושה המלאה הזאת שלה, זהו. אפשר ליהנות מכל מה שעשינו. היום לעשותם, מחר לקבל שכרם. מתן השכר בעולם הבא הוא יהיה, יהיה הרבה דברים טובים, אבל התחושה הזו שהכל יסתיים, זהו, עכשיו נחים, זהו, התחושה המשלימה הזאת. אחרי חטא אדם הראשון, אז העולם הבא עדיין לא הגיע. אבל כל שבת נשארה מעין עולם הבא, דומה לעולם הבא. מה יש דומה בשבת לעולם הבא? בשבת, מי ששומר שבת מרגיש את זה. זה לא משנה כמה דברים עוד נשאר לו לעשות, הוא לא סיים. אבל חז"ל אומרים, תהא מלאכתך כאילו היא עשויה. אתה נכנס לשבת, התחושה היא כאילו כבר הכל הושלם. ובשבת יש לנו איזושהי תחושה נעימה כזאת של רוגע כזה. זה מעין עולם הבא. זה יהיה העולם הבא, זה יהיה בצורה מושלמת. בעולם הזה זה עוד לא מושלם. אבל כל אחד בשבת יכול להרגיש את המעין עולם הבא, את התחושה הזאת, שלא מנס, לא משנה עוד כמה דברים יש עוד בעסקים לגמור, במפעל, בעבודה, בחנות, זה לא משנה. בשבת באה מנוחה, איזה. יש תחושה, כאילו כבר הכל מוכן. זהו, הכל נח. מנוחה. זו השבת, התחושה העדינה הזו שמרגישים אותה בשבת. זאת אומרת, כשאני מנסה לחשוב מה ההבדל בין העולם הזה לעולם הבא, העולם הזה והעולם הבא, העולם הזה זה עולם העבודה. זה בו העולם שבו צריכים לסדר את כל הדברים. וכולנו עסוקים כל הזמן, אנחנו עצים רצים, עוד דבר, עוד דבר, עוד דבר, ואנחנו חסרי מנוחה. כל אדם, הרי מה התחושה שלו הפנימית, כן, כולנו, תוך החיים האלה, החיים שמאירים ודורשים, ועוד דבר, ועוד דבר, ועוד דבר, וזה לא נגמר, גומרים משהו אחד, מתחיל דבר חדש, ועוד דבר, עוד דבר. אנחנו רוצים די, די רק לנוח, לנוח די, שכבר הכל כבר יסתדר כבר סוף סוף, שהכל יהיה. העולם הזה הוא לא נועד למנוחה. אנחנו מחפשים את המנוחה בעולם הזה. העולם הזה זה עולם העבודה. היום לעשותם, מחר לקבל שכרם. זאת אומרת, זה בסדר שאנחנו מחפשים את המנוחה. הטעות שלנו זה שאנחנו מחפשים את המנוחה בעולם הלא נכון. בעולם הזה לעולם לא תהיה מנוחה. לעולם זה היום לעשותם, זה עולם העבודה. התחושה של הכל מסודר, זה יהיה לעולם הבא. בעולם הזה זה עבודה. בשבת יש לנו מעין עולם הבא. זה יום שבו מי ששומר שבת, מי שנכנס לשבת בצורה נכונה, וככל שהוא מקדש את השבת יותר, הוא מרגיש את זה יותר. יש את התחושה האלית הזאת של של מנוחה, של מנוחה. מנוחה. זה לא לישון הרבה. זה לא מסתכם בשינה, יותר שינה, פחות שינה. זה לא זה, זה משהו הרבה הרבה יותר עמוק. התחושה הזאת, באה השבת, באה המנוחה. וזה בעצם ההבדל בין העולם הזה לעולם הבא. העולם הזה זה עולם של עבודה, העולם הבא, אבל שניהם נצחיים, שניהם לעולם ממשיכים, זה פרוסדור, זה טרקלין. באנו פה לא בשביל לעבוד, באנו כאן בשביל לקבל שכר, אבל כדי לקבל את השכר צריכים לעבוד. זה פרוסדור וטרקלין, זה בית אחד, אבל האדם נצחי, העולם נצחי, הכל נצחי. ההבדל בין הפרוסדור לבין הטרקלין, שבפרוסדור מכינים את הכל, ובטרקלין באים אל המנוחה ולנחלה. זה ההבדל בין עולם הזה לעולם הבא, אבל שניהם נצחיים, שניהם.
אדם שרוצה להשיג בכל אופן, גם בימות החול, רוצה להרגיש את המנוחה גם בעולם הזה. רוצה להרגיש. רוצה את היישוב הדעת, רוצה את המנוחה, רוצה את השלווה, רוצה את ה... את הלנוח, להיות עם שתי רגליים על הקרקע ולא מבוהל ומטורף. כמו החיים היום שמהירים ואנחנו חסרי מנוחת הנפש. אז חז"ל אמרו לנו, יש משהו אחד שיכול לתת בעולם הזה את התחושה הזאת. הקיום של התורה והמצוות. חז"ל מספרים, מעשה באדם אחד שהיה זעיר במצוות ציצית. שמע שיש איזו אישה אחת פרוצה בקרחי הים, מקום רחוק בעולם, שנוטלת 400 זהובים בשכרה. 400 זהובים זה 400 מטבעות זהב. מטבע זהב שוקלת, כן, בערך כמו שרשרת זהב היום, זה כמה אלפי שקלים. זה המון כסף. היא בשוגעת הזו, לקחה 400, זה משהו מיוחדת. והאיש הזה היה חולה. שיגר לה 400 זהובים, מראש, שלח לחוץ לארץ, והזמין תור. קבעה לו זמן. כשהגיע זמנו, הלך וישב על הפתח. נכנסה שפחתה ואמרה לה, אותו אדם ששיקר לך 400 זהובים, בא ויושב על הפתח. אמרה לה, המשוגע הזה הגיע. הגיע מחול. אמרה לה, ייכנס. נכנס. הציע לו 7 מיטות 6 של כסף ואחת של זהב. ובין כל אחת ואחת סולם של כסף ועליונה של זהב. בקיצור, יש תמורה לאגרה. כל התפאורה שם הייתה משהו שלא מן העולם הזה. פאר והדר. ועלתה וישבה על גבי העליונה, ואפו עלה לשבת כנגדה. באו 4 ציציותיו ותפכו לו על פניו. כשהוא ראית את זה, הבדלית קטן שלו, הציצית נתנה לו ככה מכה. נשמט וישב על גבי קרקע. ירד, ירד, ירד. ואף היא נשמטה וישבה על גבי קרקע, עם יד ירדה גם היא אליו למטה, מה קרה? אמרה לו, גפה של רומי, הכוונה, עבודה זרה של רומי, השביע אותו בעבודה זרה שלה, שאין אני מניחתך שתאמר לי, ממום ראית בי. מה קרה? למה אתה פתאום לא רוצה? מה קרה? משהו לא בסדר אצלי? אמר לה, העבודה, אני נשבע לך, שלא ראיתי אישה יפה כמותך. לא, לא, חס וחלילה, הכל אצלך בסדר. אלא מצווה אחת ציווה אלוקנו בציצית שמה. וכתיב בה, אני השם אלוקיכם 2 פעמים. מה זה אני השם אלוקיכם 2 פעמים? אני הוא שעתיד להיפרע, ואני הוא שעתיד ייתן שכר. אני. מי שעובר על המצוות, אני מטפל בו. ומי שמקיים את המצוות, אני משלם לו. ועכשיו נדמו עליי כ4 עדים, 4 כנפות הציציות, נדמו עליי כמו 4 עדים שמזהירים אותי, תשמע, מה אתה הולך לעשות? תראה מה אתה הולך לעשות, השתגעת? אמרה לו העבודה שאיני מניחתך שתאמר לי מה שמך, מה שמירך, מה שם רבך, ומה שם בית מדרשך שאתה לומד בו תורה. אתה חייב להגיד לי מאיפה אתה, מאיזה, תשאיר לי פרטים. כתב ונתן בידה. עמדה וחילקה כל נכסיה, שליש למלכות, שליש לעניים ושליש נטלה בידה. חילקה, היא הייתה אישה עשירה מאוד. כדי להשתחרר מרומי הייתה צריכה לשלם מיסוי גבוה. שליש מהכסף נתנה למלכות, שליש חילקה לעניים. שליש לקחה לעצמה, חוץ מכל התפאורה שהיה לה בבית, שאת זה גם היא לקחה איתה. הוא בא לבית מדרשו של רבי חייא, הוא היה הרבי של אותו תלמיד. אמרה לו, רבי, צווה עליי ויעשו נגיורת, אני רוצה להתגייר. אמר לה, ביתי שם העינייך נתת באחד מן התלמידים? את רוצה להתגייר בשביל להתחתן עם מישהו אולי? זה אסור. לא מגיירים בשביל כזה סיבה. הוציאה הכתב מידה ונתנה לו. אמר לו, תשמע, כך וכך היה מעשה. אני רגילה לראות בני אדם. בני אדם חומריים, זה המקצוע שלי, זה מה שאני רגילה לראות. והגיע אליי אחד, חולה שבחולים, מחוץ לארץ, שלה. לא נורמלי. אבל הוא פתאום התעלה מעל עצמו. פתאום אני ראיתי שיש דבר כזה שנקרא בן אדם כמו שאין בני אדם כאלה בעולם. מהמקום הנמוך שבו הצליח להתעלות על עצמו כאילו כלום. אנחנו יודעים איך שדחף של עבירה דוחף אותנו, משגע אותנו. היא פתאום ראתה איך שיש בן אדם שהוא יציב. יציב. והוא הגיע למקום מאוד נמוך, הגיע למקום שהוא היה ממש בעייתי. והצליח פתאום לייצב את עצמו ולשלוט בעצמו. היא אמרה, אני רוצה להיות גיורת. ולא רק זה, אני רוצה להתחתן עם האיש הזה. עזבתי את הכל, אני רוצה את האיש הזה. אמר לה, לכי זכי במקרך. זה גיור טוב מאוד. טוב מאוד, אם את
קלטת מה זה להיות יהודי, את יכולה להתחתן איתו. גייר אותה והתחתן איתה. אומרת הגמרא, אותן מצאות שהציע לו באיסור, הציע לו ביתר, זה מתן שכרו בעולם הזה, ולעולם הבא אני יודע כמה. זאת אומרת, כאן חז"ל מספרים לנו שבעצם, אם אדם רוצה בעולם הזה, לזכות לכל העולם הזה, אבל להיות יציב, להיות רוחני, לא להיות שקוע בתוך חומר. יש שני בני אדם שבשבת יושבים ואוכלים. אחד יושב, אוכל כמו בהמה, הוא מחלל שבת. ויש אחד שאוכל אותה ארוחה בדיוק, אבל הוא עושה קידוש לפני, אשתו הדליקה נרות. ילדים סביב השולחן, נרות שבת, כל קדושה. הם שניהם אוכלים אותו הדבר. לשניהם יש כביכול, במרכאות, אותו עולם הזה. אבל זה לא אותו עולם הזה. את הטעם שהוא תואם בעולם הזה, לשני אין. כל מי שראה פעם שולחן שבת כמו שצריך. אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. אין לכם מושג כמה חוזרים בתשובה אמרו לי. שמענו שיעורים, הסתובבנו במקומות. מה לא, מה לא. זה תפס אותנו, אבל לא הצלחנו לעשות מהלך. אבל כשפעם אחת התארחנו בשבת אצל משפחה שומרת מצוות, וראינו שולחן שבת, אמרנו, זהו, כזה אני רוצה. מה הם ראו בשולחן שבת? לא ראו אוכל טוב בחיים, לא ראו נרות, לא ראו מפה לבנה, מה ראו שם? מה? זה פשוט השילוב המושלם של העולם הזה בצורה הנכונה שלו. זה מעין עולם הבא. הם טעמו את הטעם של המעין עולם הבא. בעולם הזה. אמרו, כזה אני רוצה. כזה אני רוצה. אין עוד דרך. כולנו רעבים, כולנו רוצים את תחושת המלאות, הסיפוק הזה, שאי, זהו, די, די. אבל לכולנו זה נדמה כל הזמן שבריגוש הבא, ברכב הבא, בדירה היותר גדולה הבאה, בווילה, בטיסה הבאה, רק אלי את זה ודי, רק אלי את זה ודי, רק אלי את זה ודי. זה לא עובד. העולם הזה לא יכול לתת את זה, זה עולם של עבודה, זה לא עולם של מנוחה. יש דבר אחד שיכול לתת את המנוחה, את תחושת המלאות הרגשית העמוקה הזאת של איי, זהו. קיום מצוות. מי שפעם אחת בחיים מתפלל תפילה טובה, תפילה טובה, עמוקה, ממש, ודיבר עם בורא עולם. בדרך כלל זה קורה לנו כשיש צרות, כשיש אסונות קשים למישהו. זה מפלל. עכשיו, לא משנה עכשיו אם התפילה שלו הרגיש שהיא נהנתה או לא נהנתה, אם משהו ביקש קרה או לא קרה. אבל אם הוא יתפלל טוב, אחרי התפילה הטובה שהוא כמצווה להתפלל לבורא עולם, הוא מרגיש טוב. תפילה טובה? בלי כל עכשיו, אם תתקבל התפילה ויתקבל בעזרת השם ויהיה ויהיה, אז נעזוב את זה עכשיו. בללת טוב, אתה מרגיש טוב. אדם לומד תורה, באמת. הוא מתגבר ולומד טוב, הוא אומר שעה של לימוד. מרגיש טוב. הוא לא מרגיש טוב בשום אחד מחמשת החושים, לא בעיניים, לא בריח, לא בחוש הריח, חוש השמיעה, חוש הריח, חוש הטעם, חוש המישוש. ההנאה הזאת ממצוות היא לא נתפסת בשום אחד מחמשת החושים. כי חמשת החושים הם מתקשרים עם העולם הזה. אתה ממשש את העולם, אתה מריח, אתה רואה, אתה תואם, אתה שומע. תורה ומצוות זה שייך לעולם אחר. הנשמה נהנית מזה. רוב עמל אדם לפיו, כל אדם, לא זוכר את הפסוק, כל עמל אדם לפיו, רוב עמל אדם לפיו, אדם עמל כל הזמן בשביל לאכול, לאכול, להכניס. והנפש לא תמלא, ככה אומר שלמה המלך. אבל הוא לא מרגיש מלא. הוא רעב, נשאר רעב, נשאר רעב. ככל שאנשים עניים יותר, אז בין ריגוש לריגוש, בין הישג להישג יש המון זמן, ותמיד נדמה לו שבדבר הבא, ועד שהוא מגיע אליו, אז... אבל אם ניקח בן אדם, זה קורה לו בדרך כלל לאנשים שיש להם הרבה כסף, וניתן להם בין את הריגושים מהר, מה אתה רוצה, מה ייתן לך עכשיו? רכב חדש, הנה ניקח רכב חדש, יש לו כסף, הוא קונה. אחי יומיים, די. בית חדש, נו תקנה בית חדש. טיול סביב העולם, נו תעשה טיול. הוא יעשה, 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 ותמיד הוא ירגיש שבדבר הבא הוא ישיג את הדבר. דבר הבא, והוא פרק זמן קצר, הוא קולט, יכול לקלוט שזה בלוף. מה שהוא לא משיג, זה לא נותן לו טענה. מה שקורה לאנשים שעושים את זה מהר מאוד, אחד אחרי השני, הם קולטים של העולם הזה, זה בלוף.
זה לא נכון, העולם הזה לא יכול לתת לי את הדבר הזה. אנשים כאלה מתאבדים בסוף. מה ששומר על העשירים מתאבדים יותר מעניים בכמויות. ככל שהשכבות הסוציו-אקונומיות גבוהות יותר, אחוז המתאבדים גבוה יותר. לעניים מה שמחזיק אותם באיזשהו מקום זה הדבר הבא. לקח לו הרבה זמן עד להגיע אליו. אדם עשיר מצליח פשוט לקלוט את הבלוף של העולם הזה. הוא עושה את זה ואת זה ואת זה ואת זה, ומהר, טק, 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 טק. ילדים של אנשים עשירים מאוד, שהם נולדים עם כפית של זהב בפה, כל, עוד לפני שטרם יקראו ואני אהנה, הם עוד לא מבקשים ונותנים להם. הכל, הכל, הכל בכל מכל. הילדים האלה הם מדוכאים, יש להם דיכאון. כי שום דבר כבר לא מרגש אותם. כי הנשמה, היא רוצה את המנוחה, היא רוצה את העולם הבא, לא את העולם הזה. ואת העולם הבא להרגיש בעולם הזה, צריך כלים של עולם הבא, זה רק תורה ומצוות. אין משהו אחר, אין, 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 אין. חזל הנביא ישעיהו אומר על הרשעים, איך הוא מגדיר את הרשעים. והרשעים קיים נגרש, כמו הים שהוא כל הזמן הוא. אין, ים בחיים לא שקט, גם ים שקט הוא קצת זז. יחסית לים רוגש אז הוא לא, אבל הוא תמיד. קיים נגרש, כמו ים רוגש, כל הזמן, הרשעים הם כמו הים, כל הזמן בתזוזה, חסרי מנוחה. כי השקט לא יוכל, ויגרשו מימיו רפש וטית. והים כשהוא כל הזמן רוגש, מה הוא מעלה? חול מהקרקעית, רפש וטית. הרשעים המאפיין שלהם זה שהם חסרי מנוחה. אבל הם עושים דברים, והם זה, הם נהנים במרכאות. כן, כן, שום דבר לא מחזיק. בפנים ריק. זה לא יכול למלא. הם מחפשים את המנוחה באיפה שהיא לא נמצאת. בעולם הזה אין. אין. לא, לא היה ולא יהיה. וזה מה שהחובות הלבבות, הוא מזהיר את האדם, אומר, תיזהר, היצר שלך. את זה הוא מבקש אותך. הוא רוצה שתשקע בתוך העולם הזה. אני לא מדבר עכשיו על לעשות עבירות. עבירות זה עניין אחד. שם ישמור של להיכנס לשם. לא עבירות. דברים שמותר. אדם אוכל אוכל כשר, מקום נפרד, הכל בסדר, הכל מותר. אבל הוא שוקע בתוך המותר הזה. הוא רוצה למלא את עצמו בעולם הזה. זה לא ימלא אותך. ואם תשליך ענייניך, עניינך אליו ותימשך אחר רצונו, אם האדם ילך אחרי היצר הזה, לא יירף ממך. עד שיעבדך משני העולמים וישרשך משני המעונים. אדם כזה לא רק שעולם הבא לא יהיה לו, גם עולם הזה אין לו. לנו זה נדמה כאילו עולם הזה יהיה לו, עולם הבא לא יהיה לו. האמת, תשאלו את האנשים ששקועים שם. באמת, באמת, בעומק הלב שלהם. ריק להם בצורה מבהילה. ריק להם. זו הסיבה היחידה שאנשים חוזרים בתשובה. כי הם קולטים שלעולם אין מה להציע באמת. אין משהו להציע באמת. אין, פשוט אין מה להציע. אין. ואדם שהוא מאבד את זה, אז הוא מפסיד לא רק את העולם הבא שלו, גם את העולם הזה שלו הוא מפסיד. זה דבר שצריך לדעת אותו. חשוב, חשוב לדעת אותו. האדם הוא נצחי. ואדם נצחי, אומר הרמב"ן, מכיוון שהאדם, הקדוש ברוך הוא, נפח בו חלק אלוקה ממעל, נשמה. הנשמה היא נצחית, זה חלק, משהו רוחני. זה מגיע ממקום שהוא נצחי. זה החלק שבתוכנו. עכשיו, כל אחד מאיתנו יכול להרגיש את ההרגשה הזאת שאנחנו נצחיים. שלמה המלך אומר, והחיים יודעים שימותו. הרי כולם יודעים שבסוף מתים. כולם יודעים שבסוף מתים. מישהו אבל חי בתחושה את זה שמתים, אנחנו יודעים את זה. אנחנו מרגישים את זה, זה מפחיד אותנו, אנחנו מרגישים כי אנחנו פה לעולם ועד. בתחושה, כולנו הולכים ברחוב ורואים הודעות אבל. זה לא נוגע לנו, זה כזה, וואי, מה, הוא נפטר? משיכים הלאה. רגע, רגע, המודעה הזו מדברת גם אליך, גם אתה יכול להגיע לשם. לא, אני לא, אני מהחיים. אני לא מהמתים, אני מהחיים. בתחושה העמוקה שלנו, אנחנו מרגישים שאנחנו נצחים, וזה אמיתי, כי אנחנו באמת נצחים. זה שאנשים מתים זה כתוצאה מחיל אדם הראשון. אבל הגוף מת. הנשמה היא נצחית. היא נשארת, רק היא עוברת מפה למקום אחר, גן עדן עד העולם הבא, יש לה תחנות ביניים, אבל אנחנו בתחושה, אנחנו נצחים, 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 נצחים.
אומר הרמב"ן, מה שקרה בחטא אדם הראשון, האדם שהוא נצחי, הוא היה נשמה, חלק אלוקה ממעל. הוא רצה לעשות רק טוב. לא לאדם ולא לחווה היה דחף מתוך עצמו, כן, איזושהי נטייה לרע. היה להם רק רצון להיות טובים, רק דברים, רק רצון לעשות דברים טובים. זה היה האדם הראשון. מה שקרה בחטא אדם הראשון זה, הרי תשימו לב, בחטא אדם הראשון, חווה לא רצתה לאכול מעץ הדעת. מה שקרה זה שהגיע הנחש ופיתה אותה. הפיתוי היה צריך לבוא מבחוץ. אנחנו היום, כשאנחנו רוצים לעשות עבירות, אנחנו לא זקוקים שמישהו יבוא לפתות אותנו. אנחנו מתוך עצמנו, אנחנו עובדים יופי עם הרע. אנחנו רוצים לעשות רע לפעמים. יש גם פיתויים מבחוץ, זה נכון, יש גם פיתויים מבחוץ. אבל גם בלי פיתויים בחוץ, אנחנו עושים את העבודה יופי. אדם הראשון, כשאדם נברא, בריאון הברא אדם, זה היה אדם שבלי נטייה לרע. כדי לעשות רע, היה צריך להיות הנחש. הנחש הגיע מבחוץ ופיתה את חווה. אחרי זה חווה, הכתיע את אדם הראשון. מתוך עצמו זה לא היה. עץ הדעת טוב ורע, אומר הרמב"ן, דעת זה רצון. כמו שהלשון הגמרא זה, כן, אדם ש... ודעתו לחזור. מה זה דעתו לחזור? הוא רוצה לחזור. או מה האדם ותדעהו? למה הקדוש ברוך הוא רוצה אדם? ככה שאלו המלאכים, מה יש לך בן אדם? למה אתה בורא בן אדם? למה אתה רוצה אותם? דעה זה רצון. דעה זה גם חיבור. וידע אדם את חווה אשתו. מה שקרה בחטא אדם הראשון, כשמי שאכל מעץ הדעת, זה אמר לו בורא עולם. אם אתה אוכל מעץ הדעת טוב ורע, זה עץ דעת. אתה תרצה להיות טוב וגם להיות רע. עד עכשיו אתה רוצה רק להיות טוב. אין לך דחף להיות רע. אפשר, הוא יכול לחטוא. אפשר לפתות אותו מבחוץ, כמו הנחש, מה שהוא עשה. אבל מתוך עצמו אין לו דחף להיות רע. כשאוכלים מעץ הדעת, זה הופך להיות שעכשיו בתוכנו יש לנו נטייה לטוב ונטייה לרע. עכשיו כל אחד בתוך עצמו מרגיש את זה. כולנו הרי רוצים להיות טובים. מי לא רוצה להיות טוב? מצד שני, אנחנו גם רוצים להיות רעים. אנחנו מאוד נהנים, אנחנו אוהבים את זה. כשאתה עושה משהו ככה רע, ואתה יודע שזה לא, אסור לעשות את זה. אבל אתה עדיין רוצה, אנחנו עדיין רוצים. מצד שני, אנחנו רוצים להיות גם טוב. זה מה שקרה בחטא אדם הראשון. האדם בבריאה שלו, הוא נברא, ברור לעולם ברא האדם, נצחי. נצחי זה אומר שהוא חלק אלוקה ממעל, רק טוב. והוא שייך לנצח, לתמיד. שום דבר לא יכול לעצור. אתם יודעים, רע בלשון הקודש, מה זה המילה רע? רע בלשון הקודש זה מלשון רעוע. ותרועם בשבט ברזל, לשבור דבר, זה קרא לרועע אותו. או בעברית שלנו זה רעוע. רע זה דבר שהוא לא מתקיים. טוב, כשאתה אומר, איך אומר, כתוב שהכהן, אהרון הכהן, הוא מתקן את הנרות. איך כתוב בתורה? מיטיב את הנרות. להיטיב את הנרות. זה להיטיב את הנרות. הוא סידר את הנרות למחר שידלקו, זה נקרא להיטיב אותם. מה שהם יהיו טובים, זה הכוונה. לא, לתקן דבר שיעמוד זה טוב. לשבור דבר זה רע. טוב ורע. עץ הדעת טוב ורע, מה שקרה, הכניס לתוך אדם גם את הרצון המקביל הזה להיות רע. ומאז אנחנו מתמודדים עכשיו שאנחנו יצורים כאלה לא נורמליים. וכל אחד מרגיש לתוך עצמו. אנחנו מאוד רוצים להיות טובים מצד אחד, ומצד שני אנחנו גם רוצים להיות רעים. אנחנו נהנים להיות טובים וגם נהנים להיות רעים. אנחנו... אז מה אנחנו? אנחנו משוגעים? אנחנו כביכול שלנו שתי כוחות בתוכנו. כן, שון חזק, כמו זה יצר טוב ויצר רע, אבל זה אנחנו. זה חלקים בתוכנו. גם לפה, גם לפה. לעתיד לבוא במות המשיח, מה שישתנה זה, שכתוב שהקדוש ברוך הוא לוקח ליצר הרע ושוחתו. מה זה שוחתו? אומרים, רוג, ירוג אותו. זה לא הכוונה. כשאנחנו לוקחים, כן, בהמה, פרה. פרה, כבש, עז, בהמות כשרות. מותר לאכול אותם? שגיד, כן. זה לא נכון, אסור לאכול. תיקח, כשהיא חיה, כן? תיקח מנחתיך, זה עבר מן החי, אסור לעשות דבר כזה. ואם כשהיא מתה, זה נבלה, אסור גם לאכול. איך אני יכול לאכול פרה? איך אני יכול לאכול איזו כבש? זה דבר שאפשר לאכול אותו, אבל הוא דרוש תיקון, צריך לתקן אותו. התיקון שלו זה השחיטה. שחיטה היא מתירה את הפרה לאכילה. חזיר לא יעזור לו שחיטה. הוא אסור בעצם.
פרה היא מותרת באכילה, אבל היא צריכה עוד תיקון. שחיטה. צריך לשחוט. עוף, עוף כשר. הוא כשר, אבל צריך להכשיר אותו עדיין לאכילה. צריך לשחוט אותו, צריך להוציא לו את הדם. יש דברים שהוא צריך עוד כאן לעשות כדי לאכול אותו, לתקן אותו. לעתיד לבוא לוקח הקדוש ברוך הוא את יצר הרע ושוחטו, הכוונה היא מתקן אותו. היצר הרע רוצה שאנחנו נשקע בתוך העולם הזה. אם הוא יכול, הוא גם כן מחטיא אותנו בעבירות. אם היצר הרע היה יכול להחטיא אותנו לגרום לנו להיות רוצחים, הוא היה עושה את זה. אבל אנחנו אנשים טובים, הוא אומר, מה יגיש, שכן אותו לרצוח? הוא לא ירצח. הוא לא יעשה את זה. אז הוא הולך איתנו על מה שכן בעולם שלנו, לכעוס. אנחנו מסוגלים, אז הוא גורם לנו לכעוס. הוא יפיל אותנו איפה שהוא יכול. אבל בעצם הוא היה הולך על כל הקופה אם הוא רק היה יכול. רק הוא לא יכול, הוא לא יכול. היצר הרע רוצה שאנחנו נשקע בתוך העולם הזה. איסורים, מה שהוא יכול, הוא מחטיא אותנו. אחרי מה שאסור לעשות, הוא עדיין לא מניח לנו. הוא אומר, יש גם מה שמותר לעשות, בוא תשקע בתוך זה. לקנות רכב זה בסדר גמור. מותר, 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 מותר. אתם יודעים מה הכוונה לקנות רכב? בוא נגיד לכם מה זה לקנות רכב. אדם היום רוצה לקנות רכב חדש. נגיד עולה 120, 130 אלף שקל. נגיד, רכב פשוט, חדש. זה עבירה? לא, מותר. זה מצווה? לא. לא מצווה, לא עבירה, מותר. אקמה, צריך כסף. בשביל כסף צריך לעבוד. לעבוד, טוב. אז הוא עובד. נגיד בחור צעיר עדיין חסר הכשרה, עובד, אני יודע מה, עובד כוח אדם, שכר מינימום, 4.5, 5 אלף שקל. בשנה הוא יעשה 60 אלף שקל. בעשר שנים, יעשה 600 אלף שקל. בשנתיים יעשה 120 אלף שקל. הוא לא אכל בשנתיים האלה, לא שתה, לא שילם שכירות. כל שקל לאוטו, כל שקל לאוטו. 5,000 שקל בחודש, בשנה 60, בשנתיים. פשוט שנתיים שלמות צם, רק לרכב. רכב, הוא רוצה רכב. ואז הוא קונה את הרכב. אתם יודעים מה זה הרכב הזה? הרכב הזה, פה קבורים שנתיים של האיש הזה. שנתיים מהחיים שלו, הוא קבר ב... הרכב הזה זה מצבה, זה בית קברות מצבה. פה נטמן פלוני, שנתיים מהחיים שלו תמונות פה. קבורות פה ברכב. אתם עושים בכביש של רכבים? זה כמו מצבות, מצבות. ספה חדשה, 20 אלף שקל. מי שעובד שכר מינימום, הוא צריך 4 חודשים לא לאכול, לא לשתות, הוא לא יכול לצאת כלום על כלום. הוא חוסך כל הכסף לספה. שם בסלון ספות, מצבות, פה נטמן חודשיים מהחיים. וככה... אומר לנו, היצר הרע אומר, זה מותר. מה, אסור? עבדתי ביושר, לא גנבתי, שילמתי מיסים, הכל בסדר, רק אומר. הכל מותר, הכל מותר. מותר, מותר. מאמין, אתה חושב שבשביל זה בורא עולם ברא שמש, ירח וכוכבים, ושם אותך פה בשביל שתעשה כל החיים שלך מצבות, ספות, שולחנות, ארונות, כיסאות, בשביל זה באת? לא באת לפה בשביל זה. אבל היצר הרע, הוא לא רק עובד איתנו על האסור, הוא עובד איתנו גם על המותר, הוא לא מניח לנו. הוא לא מניח לנו. הוא לא מניח לנו. לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא שוחט את היצר הרע, מתקן אותו. העולם הזה אפשר לעשות אותו הרבה דברים טובים. אם אדם היה קונה רכב, כדי שיהיה לילדים שלו איך להגיע לגן בנוחות ובבטחה, אז זה מצווה לקנות את האוטו. הרכב הזה זה חי, אבל הוא מכוון אמיתי. כן, לעזור לאשתו בקניות. זה מצווה, האוטו נהיה מצווה. הוא עבד שנתיים, לא מצווה, מצווה. אישה אומרת לבעלה, אני רוצה ספות חדשות. הבעל אומר, מה רע בספות שיש? מה רגע, אפשר לחשוב, מה? אמרו לה, מה זה שבור, זה קרוע? לא, מה זה גילה, זה לא. זה כבר לא, לא הולך היום הצבע הזה. אומר, אם שוגעת, היא לא נורמלית, מה, היא חולה אישה הזאת? מה 20 אלף שקל? אז מה, אני חמור בשביל לספות? יש ספות טובות, נועה, מה? תראי איך אני יושב, נועה. אבל הוא תקשיב בעלי יקר, אבל היא רוצה, זה אשתך, אתה לא אוהב אותה. חסד, אתה עוזר לה, אתה עוזר להם, אתה עוזר, כל העולם אתה עוזר. זה מה שהיא רוצה, טועה, צודק, מה זה משנה? זה מה שהיא רוצה. בעל שקונה לאשתו ספות, כשהוא 100%, הוא אומר, אני זורק כסף לפח. זה לא לפח, מאמי, אתה עושה עכשיו חסד עם האדם הכי קרוב אליך.
מצווה. חפץ חיים אומר, אדם פותח מקולת. שני אנשים פתחו מקולת, אחד לזה שני. אחד אומר לו, תגיד לי, למה אתה פותח מקולת? מה, יצא ערך כסף? אני אומר, אני לא מוכר חלב, אני קונה כסף. רק מי, רק מי ייתן לי כסף? סתם. אני אתן לו חלב, אני אתן לו לחם, אני אביא לי כסף, אני עושה כסף. זה המקצוע שלי, אני עושה כסף. טוב? זה בעבירה? לא, מותר. מותר להתפרנס. מותר. שכן לידו אומר, ריבונו של עולם, אני פותח מקולת. יש פה כל כך הרבה אנשים, צריכים ללכת למקולת רחוקה, לקנות, עניינים. אני פותח להם מקולת ליד הבית. לא צריכים לתרוח, לא צריכים כלום. הכל קרוב ליד הבית. לזה יש חלב, לזה יש לחם. כל מה שאתה רוצה, ליד הבית. הלוואי בור עולם שהיה לי מספיק כסף, הייתי יכול גם לתת להם את הלחם ואת החלב גם בחינם. כך אדוני, קחי גבירתי, שיהיה לכם לבריאות. תקחו, למה לא? תאכלו, תהנו. אבל אני לא יכול, אין לי כסף לתת להם בחינם. אני גם צריך להביא לכם הביתה, בסופו של יום. אז טוב, אז אני מוכר להם, אני קונה לכם בשקל, מוכר בשקל וחצי. חצי שקל אני לוקח בשביל שאני אוכל להתפרנס, להחזיק את החנות הזאת, שתוכל לשרת את הציבור הנפלא הזה שגר פה. אומר החפץ חיים, שניהם פתחו מקולת, שניהם מוכרים, שניהם קונים, שניהם עושים אותו דבר, אותם שעות עובדים. הוא מגיע לעולם הבא, בסדר, הלכה מקולת. לא, לא מצווה, לא עבירה, לא עשקת, לא גזלת את הישר, הכל בסדר. אבל מצווה אין. השני, כל לחם, כל חלב, כל שנייה שהוא ישב בחנות חיכה ללקוח, זה נרשם לו כמצווה. זה אימפריה של חסד. הוא בראש שלו, הוא בלהיטיב עם אנשים. אין לו ברירה, הוא לא יכול, הוא לא פילנטרופ, הוא לא עשיר מספיק להחזיק אנשים. אז הוא לוקח כסף תמועת השירות. אבל זה לא מוריד כהוא זה מהמצווה שהוא עשה. זאת אומרת, העולם הזה הוא עולם נפלא. אפשר דרכו להגיע לעולם הבא ישר, לזכות בדברים הכי גדולים לעולם הבא. אפשר. אפשר בעולם הזה לזכות לעולם הבא. אפשר, זה אפשרי. בשביל זה העולם הזה נברא. היום לעשותם, מחר לקבל שכרם. רק היצר רע לוקח אותנו ומשקיע אותנו בעולם הזה. והיצר טוב אומר, תעשה מה שצריך, אבל עם זה, זה מקפצה לעולם הבא. אתה עושה אותו דבר, אבל זוכה לעולם הבא. אבל בתוך עצמנו יש את המלחמה הזאת. הוא אומר, עזוב, תהנה עכשיו. חיה את הרגע. כשיבוא המשיח, זה מה שיתוקן. אלוקים ייקח את היצר הרע שאוהב את העולם הזה, וישחט אותו, יתקן אותו. ואז אנחנו בימות המשיח נהיה בעולם הזה, אבל נעשה איתו את מה שבאמת צריך כדי להגיע לעולם הבא. ומי שכבר ימות עד שיבוא המשיח, אז הוא יקום בתחיית המתים. זה העניין של תחיית המתים. צ'אנס לכל מי שהיה חי פה ולא גמר את העבודה, לבוא עוד הפעם ולחיות נכון את העולם הזה, כדי שעם זה להגיע לעולם הבא. פלאי פלאות לחשוב על זה. איך היהדות מסתכלת על העולם? היא לא אומרת תברח מהעולם. תחיה את העולם. תתחתן, תוליד ילדים, תעבוד, תעשה הכל. אבל נכון. כשהעיניים לא לפה, העיניים לשם. זה העולם הזה. אבל, כמו שאמרנו, אנחנו, אדם הראשון אכל מעץ הדעת. יש לנו עכשיו כוח שמטה אותי לפה, כוח שמטה אותי לשם. אני לא יודע מה לעשות. אני משתגע מזה. אבל אם אני אשאל בן אדם, אבל תגיד לי, אדוני, סליחה, באמת אבל, תעצרו, תעשו אתם משאל רחוב, קחו מיקרופון, תלכו ברחוב, תעצרו אנשים. סליחה, אדוני, סליחה, גבירתי, האם אתה, אתה אדם טוב? סליחה, גבירתי, את אישה טובה? את באדם טוב? כולם, עד האחרון שבהם, יענו לכם באופן עקרוני, כן? זאת אומרת שאנשים יענו כשתשאל אותם, סליחה, אתה אדם טוב? כן, באופן עקרוני, כן. אתם יודעים מה זה אומר התשובה הזו באופן עקרוני, כן? שבאופן מעשי לא. באופן עקרוני אני באדם טוב, תכלס לא. כי אחרת למה באופן עקרוני אני אדם טוב? אני אדם טוב, כן, אני אדם טוב. לא, לא, באופן עקרוני אני אדם טוב. באופן מעשי אני לא טוב. אגב, אם אתה באופן מעשי לא טוב, אז אתה גם באופן עקרוני לא טוב. מה זה באופן עקרוני טוב? באופן מעשי לא טוב. תשאלו רוצח, כן? אתה רוצח? לא, באופן עקרוני לא. אדוני, רצחת, אם רצחת, אז אתה רוצח. מה זה באופן עקרוני? אני לא רוצח, באופן מעשי אני רוצח. מה זה באופן עקרוני אני אדם טוב, באופן מעשי אני אדם לא טוב? אני אגיד לכם, האדם לא משקר, אומר את האמת. האדם מעיקרו, מבריאתו, בעולם ברא אותנו בלי יצר הרע. אנחנו בעצם בתוכנו מרגישים שאני האמיתי טוב. אני לא יודע, יש משהו שיושב עליי, משגע אותי, ואני עושה דברים לא טובים.
אני יודע שאני עושה מעשים לא טובים, אבל זה לא אני. האורחות צדיקים, הוא מדבר על מידת הכעס. אז הוא אומר, קרא לכם, הכעס היא מידה מחולי הנפש, אדם שראיתם פעם אדם כועס. בטח לא קרה לכם אף פעם, אבל לא יודע, ראיתם מישהו. נראה משוגע, חולי נפש, טועה, איך הוא לא ככה? מה קרה לך? אתה נורמלי? משתגע. ואמרו, כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. כל הכועס אפילו שכינה אינה חשובה כנגדו. תגידו, אלוקים, זה יגיד לך, אתה ראה, הוא גם מקלל את אלוקים כשהוא כועס. הוא לא האמת, האדם שכועס. ואף משכח תלמודו, מוסיף טיפשות. ואתה רואה בני אדם כשהם כועסים ואינם משימים ליבם ועושים הרבה עניינים בכעסה, מה שלא היו עושים בלא הכעס. כי הכעס מוציא שכלו, מוציא לו את השכל מהראש, הוא מאבד את הראש שלו. ונכנס מחלוקת וקנטורים. ולכן אי אפשר שינצל הכעסן מחטאים. ושכועס עושה הרבה עבירות. עכשיו תשאלו בן אדם, שתראו לאדם שכעס השתולל, אחר כך תראו לו סרט, תראו לו בוא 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 בוא, אחרי שהוא נרגע, אחרי שבוע, שבועיים, בוא בוא תראה, תראה מה היה, בוא בוא, תסתכל. הוא תופס את הראש, הוא אומר, תאמין לי, זה לא אני. אבל זה אתה, מה זה לא אתה? זה אתה. כן, זה לא אני, אבל אני לא אדם כזה. אני לא יודע מה היה, אני לא יודע, השתגעתי, לא יודע, הבאתי את הראש. זה לא אני. הוא מוכן להישבע בכל היקר לו בספר תורה שהוא לא כזה. אבל זה אתה, מה לא כזה? זה אתה עשית את זה, אתה, הוא יודע. הוא אומר, אבל זה לא אני. זה קרה לי, משהו ישב שיגע אותי. האדם, אנחנו מרגישים את זה בתוך עצמנו, חז"ל אומרים את זה, אבל אנחנו יכולים להרגיש את זה. בורא עולם ברא את האדם הראשון עם נשמה טובה, נקייה. אלוקי נשמה שנתת בי טהוריי, אתה ורתת, יצרת אתה, נפחת בי, אתה משמרה בקרבי. הנשמה היא טהורה. בלי שום לכלוכים, נקי נקי, מלא מלא. יש משהו שיושב על זה. אז אנחנו באמת באופן עקרוני, כשאומרים, סליחה אדוני, אתה בן אדם טוב או לא? באופן עקרוני כן. הוא אומר את האמת. רק משהו פה התקלקל, משהו פה התקלקל, אנחנו מזהים את זה בתוך עצמנו שזה לא אני. זה אני, אבל זה לא אני. זה לא אני. אני בסך הכל נותן לכם מילים למה שכל אחד מכם אמור להרגיש אם הוא אי פעם חשב על עצמו. אבל זה... אז אתה באמת טוב או לא טוב? טוב. אמיתי הוא אדם טוב. רק יש לו משהו שנכנס אליו, שזה לא הוא המקורי, משהו שנכנס אליו, כמו חיידק, כמו... והוא חולה. היום הוא חולה. אבל הוא לא המחלה. הוא חולה. הוא לא המחלה, הוא לא וירוס. יש לו וירוסים. צריך להוציא אותה ממנו. הוא לא מחלה, הוא חולה. זה משהו אחר לגמרי. כשמבינים את זה, אז כבר הרבה יותר קל להתמודד עם הכשלים של עצמנו. אז אתה תטפל בהם. יש הרבה אנשים אומרים, שמה, זה אני, אין מה לעשות. זה אדם שהוא התבלבל בין המחלה לבין החולה. הוא הפך את החולה לחתיכת מחלה. הוא אומר, אני לא חולה, אני המחלה עצמה. אני וירוס, מה אתה? אני לא יכול משהו אחר, זה אני. לא, לא, זה לא אתה, אל תתבלבל, לא להתבלבל, מתוק. זה לא אתה. אתה אדם בריא. כרגע יש לך וירוס. ימות המשיח יוציאו אותו. עד אז, אתה צריך ללמוד להתמודד עם המחלה. היום קוראים זה לחיות לצד הקורונה. בכל מיני מילים כאלה, אבל זה, בעולם הרוחני זה אותו דבר בדיוק. להתמודד עם זה, כי זה לא אנחנו באמת. לא אנחנו. קרא לכם מה כותב הרמב״ם. איך הרמב״ם, כשהוא מסתכל על הרמב״ם, היה הקדוש עליון, הוא מסתכל על הבריאה, הרמב״ם בהקדמה שלו לפירוש המשניות. אז הוא כותב על ה... אומר הרמב״ם, תראו. לולא המשתגעים, נשאר העולם חרב. הוא אומר, לולא האנשים המשוגעים, העולם היה חרב. למה? שאין בעולם שיגעון דומה לשיגעון האדם. אין בעולם, כמו אנשים, השיגעון של בני אדם, זה משהו, אין דבר כזה יותר מזה. למה? שהוא חלוש נפש ודל ההרכבה. בן אדם, קחו את הנפש של הבן אדם, ראיתם פעם אריה בדיכאון, ראיתם פעם חתול מדוכדך. הם לא יודעים, לא טיפולים פסיכיאטרים, פסיכולוגים, כדורים, לישון, להתעורר, זה עובד יופי. בני אדם נשברים כל הזמן. מבחינה נפשית, האדם הוא חלש. דל ההרכבה. כן, עכשיו היה אולימפיאדה. חולה נפש, תשים את טוקיו, שוחים, לי יש בבית אקווריום. יש לי כמה גדלים של דגים. יש לי דג, הכי קטן שלי כזה. אני שם אותו בבריכה של השחייה,
כל השחיינים מכל העולם, כל אלופי העולם לדורותיהם, נגד הדג הקטן שלי, הוא עוקף את כולם. את כולם הוא עוקף. אז מה אתה זורק בן אדם למים, תעמים, 4 שנים? תגיד את משוגעי. ובי אומרים לך, כותרות, שיא עולם חדש נקבע. מה, התקדמו 2/100 מהשיא הקודם. 2/100? תגידו, אתם זכותים? 2/100, המחשב יודע להרגיש את זה. בן אדם אפילו יודע מה זה. 2/100, שנייה זה ככה. 1/10, 1/100, 2/100. אחרי זה אם יבוא יגידו לנו, כשאנחנו מדברים בצורה, בדקדוק הלכות, זה משנה, זה קרה, זה קרה, עיקר הלב, עיקר הנשמה. לא יודע, בבריכה ראיתי 2/100, כל העולם עסוק בזה. 2/100. זה הרף עין, זה לא... מחשב רק יודע להרגיש את זה. לפני 100 שנה אנחנו מכשירים לתפוס את זה. זה כן, שם דקדוקי עניות ממש מדקדקים בהלכה, מדקדקים. אם היו יכולים גם על פיות השנייה היו סופרים. אולי הם כבר סופרים, אני לא יודע. האדם הוא חלש, האדם הוא חלש. ריצה 100 מטר. עזבו, קחו חתול בו מהרחוב, עוקף אותו. מרתון. מה, תקחו חיות בזה, מה זה בן אדם? חלש בנפש וחלש בגוף. ועם כל זה שהוא חלש בנפש וחלש בגוף, ונוסע מתחילת הגליל השני עד סוף השישי, הרמב״ם לוקח, אוסף מזוודה, נוסע מקצה העולם ועד קצהו. למה? הוא עובר ימים בזמן החורף, מפליג. בחורף זה מסוכן, הים סוער, אוניות טובות. והולך בארץ תלעובות בזמן החורף והקיץ, עובר מדבריות, חם, יכול למות שם. הולך. הוא מסתכן בנפשו לחיות השדה ולרמסים. למה? כדי שירוויח דינרים, הוא רוצה כסף. האדם הזה, חלש בנפש, חלש בגוף, עושה סכנת נפשות, למה? להרוויח כסף. תראו, אנשים עובדים בבניין, עומד לך על פיגום, קומה עשירית, ככה, חצי גוף באוויר. אתה רוצה להגיד, המשוגע זה מסוכן. הוא אומר לך, אני צריך... מהרמב״ם, אנשים לא נורמליים. וכשיקבץ כלום מהזהובים שמחר בהם כוח נפשו השלם ויהיה לו מהם חלק, האדם ברוך השם חסך, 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 יש לו כבר כסף. יתחיל לחלק אותם על אומנים, לבנות לו יסוד על טבור הארץ בסיד ואבנים, כדי להקים עליו קיר שיעמוד שנים רבות, רוצה וילה. בונה, וזה... יש לו כסף, עבד קשה, מסר את הנפש. והוא יודע שלא נשאר לו משנות חייו מה שיוכל בהם לבלות בניין עשוי מן הגומה. ותגיד, מה, אתה משקיע בבטון ובבלוקים? אתה תבנה את זה מעץ, מגומה, גומה זה כמו... במבוק. הבמבוק הזה עוד יישאר אחריך, כבר עוד יישאר לך לחיות. מה אתה משקיע בבלוקים ובבטון? לא חבל על הכסף. למה אתה בונה את זה? אתה לא נשאר פה עוד הרבה זמן. היש שטות ושיגעון כזה? מה, הרמב״ם, מה קורה לאנשים? מה נסגר איתם? וכן כל תנוגי העולם הזה, שכלות גמור. מה זה טיפשות, אדם הולך, כן. אומרים, תשמע, יש איזה שוארמה, דרום תל אביב, דברים כאלה. עושה השעה, חצי שעה למצוא חנייה, קבל דוח על החנייה. אכלת עליו עכשיו. טעם גן עדן. תגיד מה, מה אתה יודע, שרות, אתה דפוק, מה קורה לך? מה נסגר איתך בן אדם? אומר, יש כאלה שגם, אומר, אני לא ראיתי אנשים חולים כמו בני אדם, זה משהו, אין דבר כזה. אתם תראו, קחו אריה, שימו לו כבש מול האף. אם האריה שבע, לא נוגע בו. למה הוא שבע? עשה את העבודה, הוא שבע. למה לא, אבל תרבית, זה יהיה ככה... לא. אין לו תאוות לאריה. הוא רעב, הוא טורף. שבע, לא נוגע. לא נוגע. היצור היחיד בעולם שאוכל כשהוא שבע זה הבן אדם. אתה כבר שבע, אבל אתה תירגע כבר. משפט האולטימטיבי, כל סעודה. האנשים אוכלים טוב, מה אומרים בסוף הסעודה? וואלה, אכלתי יותר מדי. כשהמשפט הזה בעצם מה הוא אומר? שאני ארגיש עכשיו לא טוב. אתה הרי יודע את זה, אז למה אתה אוכל יותר מדי? יצור לא נורמלי. בן אדם זה חיה חולה. ככה אומר הרמב״ם. לכן קראו חכמים מי שאין לו חוכמה עם הארץ. לכן קוראים לך חכמים, איך קוראים לאחד שאין לו שכל? עם הארץ, מה זה עם הארץ? כלומר, לא נמצאו קים ליישוב הארץ, ומייחסים שמם לארץ. תגידו לי, אני רוצה לנסוע פה לישיבה, למסור שיעור. בלי רכב, היה לי קשה.
אבל אם לא היה מספיק משוגעים שרוצים כסף, שמוכנים ללכת להביא, לכרות מתכות באנגליה, לשלוח אותם לסין, מסין יעשו צ'יפים, בצ'יפים שלחו את זה ליפן, מיפן למזדה, למזדה לזה, ומכל העולם. מלא משוגעים, אתם יודעים כמה ברכב שלי, כמה אנשים נמצאים, עבדו על הרכב שלי? במצטבר, המון אנשים. רק הידע, הידע, כמה אנשים במשך הדורות חקרו כדי להגיע למה ש... לרכב. מה המשוגעים? לא חבל לכם על הזמן? הם רוצים כסף. אומר הרמב״ם, אילולי המשתגעים, אילולי האנשים החולים האלה שרוצים כסף, לא היה לי ולכם איך לחיות. היינו חיים באוהלים היום. מי יבנה לנו בית? מי יקנה? מי יבנה אוטובוס? מי יעשה כבישים? מי יעשה רמזורים? מי? חבל על הזמן, שב תלמד, תעשה מצוות. אומר הרמב״ם, בשביל זה, זה, בשביל זה, אילולי המשתגעים, העולם היה חרב. אומר הרמב״ם, זה משוגעים. ככה, הרמב״ם, כשהוא מסתכל על העולם, הוא רואה בית משוגעים. ההבדל היחיד בין בית משוגעים לעולם שאנחנו חיים בתוכו זה, שעל בית משוגעים יש שלט. אבל העולם שלנו אין שלט, כי הרמב״ם, השלט שהוא הכין, לא תלו אותו עדיין. אבל זה השלט הזה, משוגעים, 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 קרוב כזה הרמב״ם. אבל זה לא עבירה לעבוד, זה לא עבירה. נכון, העולם הזה הוא לא עבירה, אבל העולם הזה בא, הוא פוזדור לטרקלין. אם אתה משתמש בו כמבואה להגיע אל העולם הבא, שיחקת אותה, בשביל זה באת לפה. אבל אם אתה שוקע פה בשביל להישאר פה, אספר לכם סיפור. אני הייתי אולי בן 17-18, לא הייתי כזה עם מושגים רחבים. בקיצור, בחיים לא הייתי בסאונה. עד גיל 17-18, משהו כזה זה. ואז הלכתי עם חבר שלי לבריכה, והיה שם סאונה. הולכים לסאונה. טוב, גם החבר שלי היה מוצלח כמוני, גם בחיים לא היה בסאונה. טוב, הולכים לסאונה. ואז אנחנו נכנסים, אנחנו רואים כזה דלת זכוכית כזו, סאונה. פותחים, רואים שם העדים, שם כמו כיסאות שיזוף כאלה, ואנשים שוכבים שם. שדים בחדר. נכנסנו, היה שם איזה שתי כיסאות, ככה, ככה, בזריזות. שתנו ככה, נשכבים על הכיסאות, מתארגנים, לילות מהעדים. ואז אחד האנשים שהיה שם, אמרנו, ילדים, פה זה לא הסאונה. הסאונה זה בפנים, פה נחים אחרי הסאונה. אחרי 10 דקות, הסולות בפנים, הלחץ דם עולה, אז יוצאים החוצה להתקרר. החדר הזה היה מלא עדים, כי הוא פתוח לחדר של הסאונה. זה המשל. אנחנו נמצאים פה, חושבים שפה זה הסאונה. פה זה לא הסאונה, פה זה החדר שמתכוננים לסאונה. הסאונה זה מקום אחר. אנחנו כמו משוגעים, מתיישבים פה ומסתדרים. זה לא הסאונה. זה לא הסאונה פה. העולם הזה, האדם הוא ייצור נצחי, הוא לעולם. העולם הזה זה פרק קטן שצריכים לעשות פה משהו כדי להגיע לשלב הבא, שהוא ימשיך הלאה, זה הדבר העיקרי. ואנחנו מתבלבלים, אנחנו מתבלבלים. העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, ככה אומר משה רבנו לעם ישראל. אני מעיד בכם, קרא את זה פרשת שבוע. העידותי בכם את השמיים ואת הארץ, וזאת ישרה תאזינו, האזינו השמיים ואדבר רב ותשמע הארץ עם ריפי. אומר רש"י, מה זה אני מעיד בכם את השמיים ואת הארץ? ורש"י מביא את דברי חז"ל. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, הסתכלו בשמיים שבראתי לשמש אתכם, שמא שינו את מידתם? הסתכלו לשמיים, כל יום אותו דבר. קרה פעם שהשמש התחשק לזרחה בצד מערב במקום במזרח? לא, תמיד מזרח, תמיד מזרח, שוקעת תמיד במערב. למה לא עשרנו הפתעה אם אחד לצאת מכיוון אחר? מה יש? הכל אותו דבר, אותו דבר, אותו דבר, אותו דבר. שמה לא עלה גלגל חמה מן המזרח ועיר לכל העולם? הסתכלו בארץ שבראתי לשמש אתכם. שמה שינתה מידתה? שמה זרעתם אותה ולא צמחה? או שמה זרעתם חיטים ועלתה שעורים? יש חוקים, חוקי טבע. חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. ססים מוסמכים לעשות רצון קורניהם, עכשיו עושים כמו שצריך, בדיוק, בדיוק. אומר רש"י, ומה אלו שנעשו לו לשכר ולא להפסד, אם זוכים הם מקבלים שכר ואם חוטאים הם מקבלים פורענות, לא שינו מידתם. העולם, הדשא שצומח, לא מקבל שכר או עונש אם הוא צומח או לא צומח, ובכל אופן הוא לא עושה, לא משחק. מה שאמרו לו הוא עושה. אתם, שאם זכיתם תקבלו שכר, ואם חטאתם תקבלו פורענות, על אחת כמה וכמה. אתם אם תעשו מה שצריכים לעשות, תקבלו שכר.
דשא לא מקבל שכר על מה שהוא עושה, והוא עושה מה שהוא עושה. צריך לעשות. אתם בני אדם, אם תעשו, תקבלו שכר. אז למה אתם לא עושים מה שאתם צריכים לעשות? אז אני אגיד לו, לא מבין, משה רבנו, איזה מין קל וחומר זה? העדות יבחם את השמיים ואת הארץ. תלמדו מהשמיים, תלמדו מהארץ. מה תלמדו? מה יש להם יצר רע? לי יש יצר רע. לי קשה, להם קל. מה התשובה? זה יש לך יצר רע, אבל יצר רע זה לא אתה. יש לך וירוס, אבל אתה לא הווירוס. תגלה מעצמך מי אתה באמת. תגלה מי אתה באמת. אני באופן עקרוני אדם טוב, אז יאללה נו לעבודה. אבל קשה לי, אני חולה עכשיו. תתגבר. זה לא שאתה לא יכול, זה קשה. אז מה? תתגברים. כי אתה רוצה, אתה יודע, אתה מבין, אתה לא זה. אתה משהו אחר. אז זה קל וחומר אמיתי. תלמד מהדשא. דשא עושה מה שאמרו לו, בלי שהוא יקבל שכר. אתה תקבל שכר. אז יאללה רוץ. אז האדם, דיברנו על זה בתחילת השיעור, הוא נצחי. העולם הזה נצחי. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. אפשר לאבד את החלק בעולם הבא. כמו שיש עבירות שיש בהם קרת, מה שדיברנו בתחילת השיעור. אבל באופן טבעי, האדם הוא נצחי, לכל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. העולם הזה והעולם הבא, הם שניהם נצחים, הכל נצחי. עם ישראל הוא גם נצחי. חדשים לבקרים רבה אמונתך, זה פסוק באיכה. חדשים לבקרים רבה אמונתך. אומרים חז"ל, מה זה? אמר רבי שמעון בר אבא, על שאתה מחדשנו בכל בוקר ובוקר, אנו יודעים שאמונתך רבה להחיות לנו את המתים. אדם הולך בו בלילה, עייף, קרוע, נזרק על המיטה, אין לו כוח, עשית פיג'אמה. מת. אמא שלו באה, תתקלח, מסוח, תכף אתה הולך. אמא, אני לא יכול לעזור, אני מת, אני מת, אני מת. טוב. בבוקר הוא קם, לא חדש. מה קרה? אנחנו רגילים, הוא ישן. מה קרה שהוא ישן? היה זרוק כמו פגר, אז לא, פתאום הוא נהיה. המצב רוח, והאנרגיות, הכל חדש. חדשים לבקרים רבה אמונתך. מזה שאנחנו רואים איך שכל בוקר הלכתי לישון מת מעייפות, קמתי חדש, אז אני למד שגם לעתיד לבוא, מי שהלך לישון לתמיד, יקום בתחילת המתים. זה אפשרי? גם זה אפשרי. ראיתם פעם אדם ישן? לא סימפטי. ככה. נהיה כמו מת. כמו מת ועוד נוחר. אבל הוא קם. שבע יפול צדיק וקם. מזה אני למד. אומרים חז"ל, עוד משהו. אין עוד עם כמו עם ישראל. לאורך כל ההיסטוריה, איפה שלא היינו, ניסו לגמור אותנו. אנחנו היינו קטנים, והגויים היו גדולים. תמיד היה איזה גוי גדול שטיפל בנו. ותמיד כבר ההספדים היו כתובים עלינו. כבר תכננו מוזיאונים. שפעם היה עם יהודי וככה וככה. אבל ההיסטוריה לימדה שכל הענקים האלה נכחדים, ואנחנו, הדרדסים, נשארים. חדשים לבקרים רבה אמונתך. מזה אומרים חז"ל. אמר רבי אלכסנדרי, ממה שאתה מחדשנו בבוקרן של מלכויות, זאת אומרת, אחרי כל מלכות שיושבת עלינו ונגמרת, ואז בסוף היא גם היא נגמרת, מפציע בוקר חדש, אנחנו נשארים, והיא נעלמת. אנו יודעים שאמונתך רבה לגאלינו. אז כמו שאנחנו נשארים אחרי כל דבר גדול שחובר עלינו ולא מצליח, אנחנו מאמינים שבסוף יהיה לנו גאולה אמיתית שלמה. זה ימות המשיח. עם ישראל הוא בסוד של נצח. לא רק שאדם הוא נצחי, גם עם ישראל הוא נצחי. הכל נצחי. ורואים את זה בהיסטוריה. ההיסטוריה, ספרי ההיסטוריה מלמדים את זה. במדע ההיסטוריה זה ידוע שיש היסטוריה, ויש היסטוריה יהודית שהיא לא עובדת לפי כללי ההיסטוריה הרגילים. במדע ההיסטוריה לומדים את זה. כשם שאנטישמיות זה לא עוד תופעה שמדברים עליה, אנטישמיות זה תופעה ייחודית רק בעם ישראל. זה העם היחיד שיש תופעה כזו שכולם רוצים להשמיד אותו. כולם. עם ישראל זה לא משהו רגיל. ועם כל זה, כנגד כל הוא שורד. הוא ממשיך, וכולם נעלמים. מצרים הייתה אימפריה. מה נשאר? פירמידות. מלך אחד היה קטן, אז לא עשו משהו גדול עליו, אז הצליחו, איך אומרים, לגנבי הזה, אפילו תות ענח המון, מצאו את הקבר שלו, את האיש. שאר כל המלאכים לא מצאו איפה את הגופה שלהם. הכל שדדו, גמרו, אפילו את הגופה לא נשאר מהם. פרס, בבל, אשור,
אימפריות אדירות שבזמנם שלטו על כל העולם. מה נשאר היום? חורבות. רק מי שלומד היסטוריה יודע עליהם. מי לומד היסטוריה? רומא. תלכו לרומא, יש מה שער טיטוס. יודעים כולם מה זה שער טיטוס, לא יודעים שזה הטיטוס. מי זה טיטוס? שלט על כל העולם, החריב את בית המקדש. הוא איננו, אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים. פלאי פלאות לחשוב על זה. בשבת אנחנו אומרים, הגיבור לנצח, והנורא בנורותיך. גם בתפילה, עשו לה, הגיבור לנצח. מידת הגבורה שייכת לנצח. אנחנו רואים לנצחיות. הנשמה שלנו נצחית. גם הגוף שלנו יהיה נצחי. אחרי התחייה. עם ישראל נצחי, העולם נצחי, העולם הזה, העולם, הכל נצחי. שום דבר לא בר חלוף. איזה מידה שייכת לנצח? גיבור. הגיבור לנצח. אתה גיבור לעולם השם, ב-18. על מה מדברים בברכת אתה גיבור? מחיי מתים אתה רב להושיע. תחיית המתים זה בעצם מה שלוקח את האדם שהוא מת, כאילו נגמר, אל הנצח. הוא יקום לתחייה ויגלה לנצח. אתה גיבור, מחיי מתים אתה רב להושיע. ברוך אתה השם, מחיי המתים. גבורה שייכת, אני אדבר על גבורה, כי גבורה זה המידה, זו מידת הדין. הדין. אנחנו עכשיו מתקרבים לראש השנה. סליחות, ראש השנה. ראש השנה זה יום הדין. על מה דנים ביום הדין? על מה דנים? יום הדין, מה? מה דנים? לוקחים את הבן אדם ואומרים, מה עשה המצווה? רושמים לו. מה עבירה? רושמים לו. אבל יש שאלה יותר גדולה. הוא בן עולם הזה או בן עולם הבא? איזה סוג בן אדם הוא? יכול להיות בן אדם שלא עשה אף עבירה. באמת הוא נזהר, הוא לא, זה אסור לעשות, אני לא עושה. זה אסור, אני גם לא עושה. לא עושה כלום. מה שאסור הוא לא עושה. ילד טוב. אבל הוא לא מתעלה, הוא לא בן עולם הבא. בריאו אלו הוא לא בראש שלו בכלל. הוא רק עושה מה שמותר. זה מותר? כן, טוב. צריך לים. מותר? ים נפרד. בסדר, ים נפרד. מותר? מותר. בריחה? כנעל. טיול? מותר. אפשר לכל המסעדה הזאת? קשרה? כן. מהדרין? הוא. מותר? מותר. אני צריך לאכול, אפשר? תברך לפני. בטח אני אברך. אברך לפני, אברך אחרי. הוא כל... הוא... אדם כזה מגיע ליום הדין, עבירות עבירות, מצוות מצוות. אבל איזה בן אדם אתה? אתה בן אדם שאתה במשלול של המראה או בהתרסקות. אתה בין עולם הזה, חומר, שוקע. אתם יודעים שבחומר אחד מחוקי הטבע זה חוקי הבליה. כל חומר בטבע הוא מתבלה, מתפורר. אתה כזה או אתה בצמיחה? אתה בצמיחה, אתה צומח. אתה חי את העולם הזה, לא בורח מהעולם הזה. יהדות זה לא לברוח, זה לתוך העולם הזה. תאכל טוב, תישן טוב, שצריך ליהנות, תהנה. אבל הכל בשביל לעשות משהו. לא יודע אם הספרתי את זה לכם. הייתי ב... עכשיו, בחופש. יום אחד יצאתי מהילדים שלי, חיפשתי מקום של שני ילדים קטנים. אחד בן 10, אחד בן 14. חיפשתי לעשות את המשהו, אבל אמרתי, כל מקום מחוץ תשקל חרב ומחדר עם אמא. אי אפשר לאן ללכת, הכל פריצות, הכל בלגן, הכל. אמרתי, בואו נלך פה לירקון, ננסה לדוגדגים. הרגענו איזה חכה, לא חכה אמיתית. זה כמובן שלא הצלחנו, כן? אבל לא משנה, החוויה. עכשיו, יש הרבה דייגים שם. דייגים חכות, כאלה, כאלה, יש להם הסברים. אמרתי לילדים שלי, אתם יודעים מה ההבדל בינינו לבינם? אנחנו דגים, והם דגים. אנחנו לא מצליחים, גם הם לא מצליחים. הם תמיד מספרים לך, לא, היה יום חלש, לפני שבוע, ככה, כזה הוצאתי, כזה, כזה סיפורים. בחיים לא ראיתי את הכזה שהוא הוציא. כולם רק בסיפורים, אבל אנחנו דגים והם דגים. מה ההבדל בינינו? אמרתי להם, תראו, האנשים האלה עובדים קשה, זה לא אנשים בטלנים. עובדים קשה. הם נהנים לעבוד?
מה פתאום, מי נהנה לעבוד? זה עונש. למה הוא עובד? כי הוא רוצה ליהנות. מה זה אצלו ליהנות? לדוג. אז הוא עובד קשה, ושאין לו זמן, פנוי וכסף, ללכת ולדוג. שעות הפנאי. אז הוא עובד בשביל לדוג. אתם, אצלנו, החיים שלנו זה עבודת השם. יש לנו בוקר תפילה, ואחרי זה לומדים, ויש חיידר, ויש בזה, ולומדים, וכוללים, וזה, ולא. זה עבודת השם, זה החיים שלנו. אבל מי שעובד ועובד הוא מתעייף, צריך טיפה לשבור שגרה קצת, לאגור כוחות, משהו ככה, להתרענן. אז אנחנו הולכים לדוג. טיפה מתרעננים, וזה, ויוצאים, שוברים שגרה, ו... אמרתי להם, אנחנו עובדים והם עובדים, אנחנו דגים והם דגים. אבל אצלהם, הם עובדים בשביל הדוג, ואנחנו דגים בשביל לעבוד. עושים אותו דבר בדיוק. אנחנו, אנו עמלים, ואין עמלים. אנו עמלים ומקבלים שכר על העמל. הם עמלים ואינם מקבלים שכר. אנחנו עושים אותו דבר, אבל לוקחים את העולם, וזה, אדם מגיע לראש השנה, עוד לפני מותר אסור, איזה בסוג בן אדם אתה? כאילו, אתה בעניין? אתה בפרשה? נראה לך שבורא עולם עשה כזאת תפאורה נפלאה, כן? מהכוכבים, חיות, מורכבות, עד וירוסים, עולם כל כך נפלא, קוסמוס ענק כזה, בשביל להביא איזה משוגע שהולך לחולפות, נראה לך שבשביל זה בורא עולם עשה את זה? נו, באמת. או שאתה בן אדם שמבין את העניין, אתה מבין למה כל זה בא. צריך ליהנות, תהנה למה לא. אבל בשביל לא לשקוע בזה, זה ראש השנה. מידת הדין זה מידת גבורה. זה היא בודקת. זה היא בודקת. ומי שלא מבין, בוא נדבר על מי שמבין. מי שמבין, מובטח לו. יהיה לו שנה טובה בעזרת השם וזה. מי שמבין, מי שבעניין, יהיה לו. זה יום הדין, זה יום הדין. אמר רבי יהושע בן לוי, למה נקרא שמם אנשי כנסת הגדולה? למה קראו, כן, לחכמים שהיו בתחילת בית שני, אנשי כנסת הגדולה? מה תואר כזה? הגדולה? שהחזירו עטרה ליושנה. כן, ש"ס החזירה עטרה ליושנה. אבל עוד לפני ש"ס, היה אנשי כנסת הגדולה. הם גם החזירו עטרה ליושנה. מה היה? בא משה ואמר, הקל הגדול, הגיבור והנורא. בתפילה, הקל הגדול, הגיבור והנורא. בא ירמיהו, והוא ראה את הבבלים נכנסים לבית המקדש. ואמר, נוכרים מקרקרין בהיכלו, עיינו רעותיו. גויים, בהמות, משתוללים, שוכלים, שותים, מחללים את בית המקדש, עיינו רעותיו של בורא עולם. לא אמר נורא. מה, ירמיהו לא ידע שבורא עולם הוא נורא? בטח שהוא ידע. הוא ימין, הוא היה נביא. רק הוא אמר, אם לא רואים את זה בבריאה, אז אפשר להגיד את זה. אפשר להגיד את זה כשרואים את זה. כשבורא עולם מראה את הנוראות שלו, אז אתה אומר, אני רואה. אם אתה לא רואה, הוא מסתיר את זה עכשיו, אז אתה לא אומר את זה עכשיו. זה לא שהוא לא, הוא יכול לעשות הכל, אבל עכשיו הוא לא מראה את זה. אז כאן אתה לא אומר את זה. בא דניאל, אמר, נוכרים משתעבדים בבניו. הוא היה בבבל, הוא ראה את השעבוד, מה עושים ליהודים. אמר, היה גבורותיו. איפה הגבורה של בורא עולם? כך עושים לילדים שלך ואתה שותק. לא אמר גיבור. אמר, אם המידה הזו לא פעילה, אני לא רואה שבורא עולם עושה את זה, סימן שהוא לא רוצה שנגיד את זה עכשיו. זה לא... עכשיו זה מוסתר. באו אנשי כנסת הגדולה ואמרו, עד הרבה, זוהי גבורת גבורתו שכובש את יצרו, שנותן ערך אפיים לרשעים, ואלו אין הוראותיו שאלמלא מוראו של הקדוש ברוך הוא, היאך אומה אחת יכולה להתקיים בין האומות. זה הגבורה הכי גדולה. אם יש לי כלוב בפנים יש כבשה. זה לא חוכמה לשמור עליה, תן לה אוכל בבוקר ומים, וזה הכל, היא חיה, מה יהרוג אותה? בוא נראה אותך אבל, שם כלוב עם 70 זאבים, לזאבים אתה לא נותן אוכל. ואתה שם להם כבשה, אחת בתוך הכלוב, ועכשיו בוא נראה אותך, מחזיק את הכבשה חיה, נראה אותך גדול. אין מצב, הם אוכלים אותה ברגע. אתה רוצה, היא נגמרת. זה הגבורה הכי גדולה. כשעם ישראל בורא עולם אותנו לשלוט על הגויים, טוב. אז הוא שולט, לא רואים פה את העוצמה. אבל כשעם ישראל הוא סמרטוט, הגויים עושים מה שהם רוצים, שתוללים עלינו. היינו אמורים להיכחד מזמן.
וזה מראה, וההפך, הזאבים מתקלים, מתחלפים, והכבשה נשארת. נכון, היא חוטפת ביז פה, ביז שם, מדממת, לא תמיד נחמד לה. אבל היא נשארת, הזאבים מתחלפים. זה הגבורה הכי גדולה שיש. הגיבור לנצח. מידת הגבורה, דווקא זה שאנחנו בורא עולם, לפעמים מעניש אותנו. נקרא פרשת שבוע. אתם ניצבים היום לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, נפשיפתיכם. אתם ניצבים היום, מה זה ניצבים? אומר רשי, כשעם ישראל שמע 100 ברכות חסר אחת, 50 ברכות חסר אחת, פרשת בחוקותיי, פרשת כתבו, כללות, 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 כללות. מי שלא יעשה ככה, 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 שם ישמור, קוראים את זה חלחלה. אמרו, מי יכול לעמוד בכל זה? הוריקו פניהם, החבירו. אמרו, מי יכול לעמוד בזה? אין מצב. הרי בטוח, אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. ותראה מה יקרה עם מי שעשו חטאים. אין מצב, החבירו. אמר להם משה רבינו, מה אתם מתבעלים? מה אתם נבעלים? כמה הכעסתם לפני המקום במדבר? 40 שנה. מה לא עשיתם לבורא עולם? עשיתם לו חטא העגל בחופה, בחתונה, בהר סיני, עוד הר אלה עשן, ואתם עשיתם לו עגל למטה. ולא עשה עם לכם כליה. עונשים היה, אבל לא כליה. והרי אתם ניצבים. הכללות לא באו בשביל לגמור אתכם. הכללות באו כדי להעמיד אתכם. כשאבא מעניש ילד, זה לא בשביל לגמור את הילד, כדי לחנך את הילד. אם הוא לא יעניש את הילד, הילד יהיה עוד יותר גרוע, ועוד יותר גרוע, הילד הזה יערוג את עצמו בסוף. כשאבא רוצה להציל את הילד, נותן לו עונש קטן, ואז הילד הזה יהיה ילד גדול. הגבורה, מידת הגבורה היא לא באה לגמור אותנו, היא באה להחיות אותנו. אתה גיבור לעולם השם, מחיי מתים. בזכות זה שקיבלנו את עונש המיטה, בזכות זה נוכל לקום בתחיית המתים. כי כל מה שלא היה טוב יתוקן, ואז נוכל לקום כמו חדשים. הגיבור לנצח. ראש השנה לא בא כדי להפיל אותנו. יום הדין זה לא כדי להעניש אותנו. אלא הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נבנה את עצמנו משנה לשנה, נגדל ונגדל ונגדל. הוא אומר, חבר'ה, בוא נעשה מאזן, מה עשית עם החיים שלך השנה הזאת? אם זה שנה על הפנים ואני אמשיך, תן לך להמשיך להשתולל, שנה הבאה תהיה עוד יותר על הפנים. לאן תגיע בסוף? 70 שנה וכלום. לא נורא, ממי, כמה סתירות, כמה בוקסים, כמה זה, נעשה אותך בן אדם. נעשה אותך בן אדם. זה מידת הדין. הגיבור זה לא נעים, לנצח. אבל בזכות זה אתה תגדל. זה יגדל, יגדיל אותך. ראש השנה זה יום מתוק. חז"ל אומרים. רבי חנינא ורבי הושעיה אמרו על הפסוק, ומי גוי גדול, אשר לא אלוקים קרובים אליו, כאשם אלוקינו בכל קוראינו אליו. מה זה נאמר? איזו אומה זו, כאומה זו, איזה עם בעולם כמו עם ישראל? ומי גוי גדול? אין כזה עם כמונו. מה? שאנחנו נתנו לעולם פרסי נובל, מה הגדלות שלנו? ומי כאומה זו שיודעת אופייה של אלוקיה? עם ישראל זה העם היחיד שמבין מה בורא עולם רוצה. בנוהג שבעולם אדם יודע שיש לו דין. היום בית משפט זה גם בדיחה, אבל פעם, בית דין היה גוזר עונש מוות. אדם היה יודע, עשה איזה פשע, יש לו דין, היה רועד. לובש שחורים, מתעטף שחורים, מגדל שערו, ואינו חותך ציפורניו, אומרים לו, בוא, תסתפר, אומר, מה, אני יודע, אני אחיה בכלל, בוא תאכל משהו, אין לי תאמון. גמור, רועד, דין. לפי שאינו יודע איך דינו יוצא, בלחץ. אבל ישראל, אינן כן. ביום הדין פותחים ספרים, זה מי יחיה ומי ימות, זה עד שם מגיע. וממי בורא עולם אין לאיפה לברוח. מי שופט ישר לברוח. בשר ודם. בורא עולם אלף או לברוח, אמור, נגמר. היינו צריכים להיות מאוד בלחץ. ראש השנה, וואו. ומה אנחנו עושים? לובשים לבנים, ומתעטפים לבנים, ומגלחים שערן, ומחתכים ציפורניהם, ואוכלים ושותים ושמחים בראש השנה. מה אתם שמחים? זה ספרי מתים, ספרי חיים פתוחים, ויודע מה יהיה איתו בכלל. זה היום שהיינו צריכים להיות באבל, בלי תאבון. לפי שיודעים שהקדוש ברוך הוא עושה להם נס, הוא מוציא דינם לקו זכות וקורא להם גזר דינם. יהודי זה בסוד הנצח, העולם הזה בסוד הנצח. הכל נצח, גם עם ישראל הוא נצח. אין מצב שעם ישראל יקלע בראש השנה. אין מצב. הגיבור לנצח,
יהיה עונשים, יהיה לפעמים לא קלים, לא קל. יש שנים קשות לעם ישראל. אבל עם ישראל חי. כשמשה רבנו אמר את זה, יכלו אנשים להגיד, הוא רוצה, מה הוא מבלבל את המוח? אנחנו בקצה השני של ההיסטוריה, ספרי ההיסטוריה מעידים על זה. אין עוד עם כזה. כל ראש השנה אנחנו שמחים על זה. נעשה לנו נס. אבל מצד שני אסור לנו לשכוח משהו אחד. מה שהגמרא מסרת ראש השנה אומרת. למה תוקעים בשופר עגול? מישהו יגיד, כי עגול, כי ככה זה הכבש. אז תדעו לכם שיש בהמות קשרות שיש להם קרן ישרה. לא תוקעים בזה. רק בקרן עגולה. למה? אומרת הגמרא, בראש השנה כמה דקה יפעין ישדייתי את תפי עדיף. זה בארמית. בעברית זה אומר, בראש השנה כמה שאדם מקופף את עצמו. זה פחד. אנחנו מתביישים ממי שאנחנו מורידים את הראש. אם אדם בטוח שנעשה לו נס, נוסות, בגיע ככה. רועדים. יותר טוב. רגע, אבל אנחנו בטוחים שנעשה לנו נס. אז למה צריכים... או, יהיה נס, מה זה אגב? יהיה נס. לעם ישראל יהיה נס, אבל כל פרט ופרט בעם ישראל, לא לכולם יהיה נס. יהיה כאלה שלוש נקודות. ולכן אנחנו, כשאנחנו מצד אחד כעם, ראש השנה זה חג, לובשים לבן, שמחים. מצד שני אבל, כל אחד בו, עם עצמו, יש לו על מה לדאוג. צריך לעמוד בראש השנה ולחשוב, אני בכיוון הנכון? עכשיו, זה לא אומר שבראש השנה אני אמור לקבל על עצמי שאני יוצא מראש השנה רב חיים קניבסקי. זה לא יהיה. לא יהיה. אבל אם אני מצליח בראש השנה לקלוט נכון את התמונה, למה באתי לעולם? לשקוע פה או לצמוח מפה? למה באתי לפה? זה לא לעשות פחות דברים, זה אותו דבר. אבל לעשות את זה נכון. לעשות נכון ולצמוח. אם בן אדם בראש השנה עומד מול בורא עולם, בורא עולם, עכשיו אני מבין למה באתי. שנה שעברה, לא יודע. אבל עכשיו אני מבין, אני מבין. יש סיכוי ששנה הבאה אני אהיה טיפה יותר טוב. אז בורא עולם, תן לי עוד שנה, כי אני רוצה להתקדם. בורא עולם זה אבא, אבא שאוהב אותנו. הוא ייתן לנו עוד שנה. אבל אם הוא ירגיש שאנחנו כנים, שאנחנו רוצים להיכנס למסלול הנכון, זה ראש השנה. ראש השנה, תסתכלו, אין בתפילות, אין וידוי, לא מדברים על העבירות, שום דבר, לא מדברים על זה בכלל. זה לא עכשיו, לא עכשיו. לא מזכירים יום הדין עבירות. כאילו אין, אבל זה יום הדין עכשיו. שום דבר. מה כן? כל התפילה, מלכויות, אתה המלך, מלך, מלך. אם אנחנו מבינים שהוא המלך, אז הוא קובע את הכללים. הבנתי. בעולם הבנתי את זה. אומר בעולם, אתה הבנת את זה? אתה יודע מה, קח עוד שנה, בוא נראה אולי תעשה עם זה משהו. שווה להשקיע. הוא אוהב אותנו, הוא רוצה אותנו. הגיבור, יום הדין, מפחיד. אבל בזכות זה יש לנו נצח. הגיבור לנצח. בעזרת השם שנזכה ויכתב ולהיחתם לאלתר לחיים טובים ולשלום אמן.